אני חושבת שזו שאלה שהיא מתחברת לנושא הרבה יותר גדול, שהוא נושא ה-PCOB, שלא קיים בארץ. ואני מניחה שאתם יודעים מה זה, וזה בעצם גוף פיקוח שהוא סוג של עשוי לפגוע במעמדה של לשכת רואי חשבון, ולכן הלשכה היא לא כל כך בעד הדבר הזה. אבל אם היינו מאמצים את זה, כמו שזה מאומץ בארצות הברית, אז חובת ההשתלמויות הייתה אינהרנטית. כן, זה לא קשור בכלל. זה לא קשור בכלל. שום קשר לעניין הזה. יש כן peer review, שהביג פור, יש להם את הסקר הפנימי שלהם, ואת חובת ההשתלמות הפנימית שלהם, אבל פה מדובר על כל השוק. ואני חושבת שבשלב כזה או אחר, לא באמצע מלחמת 7 באוקטובר, כן? זה לא בדיוק מה שמעניין את המחוקק היום, אבל אם היינו במהלך עסקים רגיל, ושוק ההון היה מתפקד, והשוק הכלכלי היה מתפקד, אני חושבת שאנחנו צריכים להיות בדרך לשם, אנחנו צריכים לדמות, איך הם אומרים בקטע הכלכלי, מה שטוב לאירופה טוב לישראל. אז גם מה שבנושא המקצועי, מה שטוב לארצות הברית ואירופה צריך להיות גם טוב לישראל. זה גם יכול להתחבר להעלאת קרנו של המקצוע, להעלאת שכר טרחה למקצוע, וכן, גם לחובת השתלמויות, תחת מה שהדס אמרה, בהחלט לבנות את המסלולים האינרנטיים, אבל אני אגיד לך, הדס, יש דברים שכל רואי חשבון צריכים לדעת. גם אנשי מיסים צריכים לדעת מה זה ה-FRS, וגם אנשי הערכות שווי ודאי צריכים לדעת מה זה. יש נושאי בסיס שכולם צריכים לדעת. אני מסכימה שכמו שהלשכה עושה השתלמויות, כל אחד בתחומים שמעניינים אותו, אז זה בהחלט יכול להיות גם רלוונטי לרואי חשבון, אבל זה לא יעמוד לבדו. לבדו זה לא יעמוד.